משתדלים לבחון, לראות את את הדברים מתוך מה שהתורה מרגילה אותנו לראות, ובשונה ממבטים רגילים, מניתוחים רגילים של השכל שלנו, שבוחן דברים ומשקיף עליהם מתוך היכולת המוגבלת שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו כבני אדם, להביט על דברים בצורה חיצונית, התורה מחנכת אותנו להביט על כל דבר לא רק במשמעויות החיצוניות שלו, אלא להתרגל להעמיק בו ולראות את התוכן הפנימי שלו. זה לא שהמבט שהתורה מחנכת אותנו אליו מתעלם מהצד החיצוני, אלא את אותו צד חיצוני שוודאי אנחנו צריכים לקלוט אותו ולדייק בו ולראות אותו כמות שהוא, אנחנו גם צריכים אבל להתרגל להבין שלמהלכים החיצוניים שקורים במציאות שלנו ישנן משמעויות פנימיות, והתהליכים החיצוניים הם שיקוף של ממדים רוחניים יותר, פנימיים יותר. והתורה שניתנה לעם ישראל, מטרתה היא להפגיש אותנו עם אותו מימד פנימי. לא לקח אותנו לאיזה שהם עולמות אחרים, מנותקים ממה שקורה במציאות, אלא ללמד אותנו איך להביט על המציאות. המשפט המפורסם של חז"ל, שהקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא, המשמעות העמוקה שלו שכשאתה רוצה למצוא את הפשר, את המשמעות לכל דבר, את השורש, את מה שמניע את הכל, אתה צריך להסתכל על הכל מתוך המבט של התורה, ואז אתה לא תכחיש את מה שמתגלה במציאות שלי בחוץ, אבל אתה תצליח להבין את הדברים מתוך שורשם, מתוך היד האלוקי שמחוללת את כל התהליכים שקורים במציאות שלנו, ואז אתה מתחיל לחיות את החיים מתוך המהות שלהם, לא להיות נטוע רק בצידם החיצוני, אלא להיות קשור למהות שלהם, להיות קשור לתכונה האלוקית שבהם. דבקות באלוקים אין המשמעות שלה להיות מדברים כל היום על הקדוש ברוך הוא, אלא דבקות אמיתית באלוקים זה לחיות את אותם חיים, לנשום את אותם נשימות, לחשוב את אותם מחשבות שעולות מתוך המבט החיצוני, אבל להתרגל לראות אותם משורשן הפנימי. וכשחיים בצורה כזאת ובאופן כזה, אנחנו מקיימים את מה שאומרת התורה, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. זה את אותם חיים, אבל הם חיים של דבקות, הם חיים שהם מתוך מה שמניע את הכל, מתוך מה שנותן משמעות לכל, מתוך מה שמאיר את הכל. והימים הללו, המיוחד בהם, מה שברוך השם, הקדוש ברוך הוא גלגל בדורותינו, מה שזכינו שדורות קודמים לא זכו להם, הם זמנים, תהליכים מיוחדים, שבהם גם בנגלה של המציאות אנחנו מרגישים שיש פה דברים גדולים, גם לי פרשנויות מעמיקות, עצם זה שאתה חווה ואתה מרגיש, אתה רואה, והשכל שלך גם כן מסביר לך את הדברים הפשוטים, אתה כבר נמצא בתוך העניין. אבל מצד שני, כיוון שבעולם שלנו, ובמיוחד בסדר הגאולה המיוחד שהקדוש ברוך הוא מגלגל אצל עם ישראל בדורותינו האחרונים, שיש בו אור וחושך שמשמשים בערבוביה,
נוצר גם מלבד ההסברות הפשוטות שמונחות במציאות, גם להבין את התהליכים לעומקם, להבין את המשמעות שלהם, ואז גם אותם דברים של חושך שנראים בעינינו כדברים שהיינו מעדיפים שהמציאות לא תכלול אותם, הם הופכים להיות חלק מתמונה שלמה, שאז יותר חשים את הקשר, את הדבקות, את החיות, את ריבונו של עולם בתוך מה שקורה במציאות שלנו. כותב הרב באגרות, באגרת רשי"ד ב', ומה גדול הוא החיוב עכשיו של השרשת האמונה השלמה, שכל מה שהשם יתברך מסבב את הסיבות בלאומים בכלל ובמלכת טורקיה בפרט, אשר מעת השם הייתה זאת שתהיה ארץ הצבי שמורה תחת ידיה עד עת קץ. זאת אומרת, זה שהדברים מתגלגלים באופן הזה, שהטורקים הם אלו ששומרים את ארץ ישראל לעם ישראל, שהכל הם מצעדי גאולה וישועה. זאת אומרת, אנחנו מוכרחים לרומם את המבט שלנו על המאורעות שקורים, ולהבין שכל מה שקורה במציאות, גם מה שקורה אצל העמים ומשפיע על עם ישראל, הכל הכל למצעדי הגאולה, הנרקמים במסתרים בתחתיות ארץ. זאת אומרת, יש תהליך אלוקי נסתר, שהוא זה שמניע את אותם מהלכים שאנחנו רואים כלפי חוץ. להחיש פדות כיווה מועד. והתעוררות נחמה זו היא באמת מרפא לכל עוגמת נפש לענייני הכלל והפרט. זאת אומרת, אומר פה הרב, מעין הדברים שאמרנו מקודם, כאשר אתה תביט על המאורעות שקורים במציאות מתוך המבט הזה, אז אתה תנוחם. לא מדובר פה רק בנחמה פסיכולוגית, בצורך של האדם להרגיש טוב עם מה שקורה, אלא מדובר במשהו אמיתי, כמו שאמרנו. אפשר לחיות את העולם, אפשר לחיות את החיים, באופן שאנחנו לא תמיד חשים את העוצמה של הקרבה לאלוקים. כשקורים לנו דברים שליליים במושגנו, כשקורה לאדם דברים רעים במושגר, כשהוא רואה שיש במציאות חושך, קשה לו להיות מחובר לקדוש ברוך הוא דרך החושך הזה. באופן פשוט אנחנו מחלקים את המציאות, שאת האור, את הטוב שבה, אנחנו רוצים לאמץ, ושם אנחנו רואים את יד השם, ובדברים שבמושגנו הם נתפסים כפחות חיוביים, שם אנחנו דוחקים. אנחנו מנסים לצייר את העולם כביכול מבלעדיהם, אבל אם המציאות היא, כמו שאמרנו, מורכבת, אז קשה להתעלם מאותם צדדים. אז זה עומק הנחמה שמתכוון פה הרב, לא רק במובן של ההרגשה הטובה, אלא ביכולת להכיל את כל מה שקורה, ולחיות עם כל מה שקורה. גם עם אותם דברים שנראים רחוקים מהמהלך האלוקי, כשחיים אותם מתוך התוכן העמוק שלהם, מתוך האמונה בתהליך הפנימי, אז ההערה שנוצרת ביחס לאותם דברים חשוכים מאפשרת לנו להיות מתנחמים בכל מה שקורה. ברוך השם אשר העיר לנו בדור אפל ושפל זה בהתנוצצות ישועה לאדמת הקודש, מה שלא היה מעת גלינו מאדמתנו. הביטוי הזה, אפל ושפל, כשמשווים את הדברים עם מה שכותב הרב במאמר הדור, לא מתכוון לתוכן הפנימי של הדור, אלא מתכוון לראייה החיצונית שלו, שאז, כמו שאמרנו, קשה לנו לחיות עם כל מיני דברים. אבל כשאתה שייך אל מבט יותר עמוק, אז יש אפשרות להסביר, לראות, לחוש את הדברים באופן אחר. אני רוצה לעבור לפסקה בספר אורות, ששם הרב מתאר, בהמשך לכיוון של הדברים שראינו פה, את המהות של הגאולה שאנחנו רואים בדורותינו. אופייה של הגאולה הבאה לפנינו,
שראשית צעדיה עניינו חשים ומרגישים, הוא בתוכיותה של כנסת ישראל. מה שמתכוון הרב לומר, שעיקר המהות של הגאולה נמצא במה שבנוי בנשמה של עם ישראל, במה שבנוי ברבדים הפנימיים של עם ישראל. כמו שאנחנו רגילים להתייחס אל האדם הפרטי כאדם שיש בו שני ממדים, יש בו את הממד החיצוני הגלוי ויש בו ממד יותר עמוק, יותר פנימי, יש את המעשים ויש את הלכי הנפש, יש את הדיבורים ויש את המחשבות, יש את הנשמה ויש את הגוף, כמו שבפרט כך גם בכלל, בכלל עם ישראל. יש לנו את נשמת ישראל, את כללות ישראל, את מה שמצוי בממד פנימי של חיים, בממד עליון של חיים, ויש לנו את עם ישראל הגלוי, את עם ישראל כפשוטו, את ראובן, שמעון, לוי, את ההתארגנות החיצונית. אז אומר פה הרב, כשאנחנו נרצה לראות את הוודאות שיש במציאות של הגאולה שלנו, ודאי שאנחנו יכולים לראות גם דברים חיצוניים, אבל עיקר המשמעות של הגאולה היא מתחילה מתוך הבשלות הפנימית שנוצרת אצל עם ישראל. אנחנו אומרים בתפילת מוסף ברגלים, מפני חטאינו גלינו מארצנו. האמירה הזאת אומרת את המשוואה הפשוטה, מה שכתוב בתורה גם בפרשת ויהי עם שמוע שאנחנו קוראים בקריאת שמע, כל פרשיות התוכחה, כל דברי הנביאים לדורותיהם אומרים את אותה אמת פשוטה. כדי שעם ישראל יהיה מסוגל לחיות בארץ ישראל, הוא צריך להשתייך למדרגת חיים מסוימת. בלי השתייכות למדרגת החיים הזו לא ניתן לחיות בארץ הזו. הארץ, בגלל התכונה המיוחדת שלה, הקדושה הפנימית שלה, היא אינה סובלת עוברי עבירה. כאשר עם ישראל הגיע למדרגות של שפלות גדולה בצד החיצוני של החיים, כמו שאמרו חכמים, שבעוון שלוש עבירות שיש בהם טומאה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, גלינו מארצנו. אם זה החשבון לצד האחד, אז מסתבר שאם אנחנו רואים תהליך של שיבת עם ישראל לארצו, שעם ישראל חוזר אל הארץ הזו, אז משהו השתנה. אם אין אפשרות להיות בארץ הזו, גם אחרי שאתה נמצא בתוכה, אתה לא יכול להיות שייך אליה אם אתה לא מקפיד על גובה מסוים של חיים, ללא ספק ואפילו בקל וחומר, אם אתה כבר נמצא בגלות, לא תהיה מסוגל לחזור אליה אם לא הגעת לאיזשהו גובה מתאים של חיים. ואם עם ישראל חוזרים לארץ, אז אין לנו ספק שמשהו השתנה. משהו במדרגת החיים של עם ישראל השתנה. אבל קשה לנו לראות את השינוי בצד החיצוני. להפך אפילו, כשמסתכלים בצד החיצוני, אז אנחנו רואים שיש לכאורה הידרדרות. אז אומר הרב, אנחנו צריכים להבין שההשתנות, מה שמאפשר את מציאות הגאולה, את השיבה של עם ישראל לארץ, שזה שלב בסיסי יסודי בתהליך הגאולה שלנו, כדבר שהוא נובע ממדרגת חיים חדשה שיש בעם ישראל. כמו שאמרנו, אם מפני חטאינו גלינו מארצנו, אז מפני התהרותנו מן אותם חטאים, זכינו להיות מסוגלים לשוב לארץ שלנו. ובתאר הרב, מתפתחת היא האומה בכל כוחותיה, מגדלת היא את רוחה, את טבעה ואת עצמיותה. כל אלו זה תיאורים של תהליכים פנימיים. אינה מכרת עדיין את עומק הישות העליונה שהיא כל יסוד תקומתה. אינה מכרת, זאת אומרת בהכרה, בתודעה, עדיין עם ישראל לא ברור לו מהו הדבר שמוביל אותו למציאות החיים החדשה שלו. אינה לארץ, זאת אומרת הפרשנות שאנחנו מפרשים את מה שעובר עלינו,
הפרשנות שמתוכה אנחנו רואים את המציאות היא פרשנות ארצית שבוחנת דברים רק מתוך מבט חיצוני. ולשמיים עדיין לא תביט. היא אינה שווה עדיין אל אישה הראשון בפועל. זאת אומרת, בפועל הכוונה, מחשבות של יראת שמיים, של דבקות באלוקים, של דקדוק במצוות, הם קיימים אצל חלק מסוים מעם ישראל. אבל לא אצל עם ישראל, ואפשר לומר אפילו לצערנו, לא אצל רובו של עם ישראל. אבל היא מאבדת את חייה בכוחותיה הנמצאים בשורשי נשמתה. כמו שאמרנו, כיוון שעם ישראל חוזר לארץ, על כורחנו משהו השתנה. זה לא יכול להיות אחרת. אז הדבר שהשתנה הוא נמצא בפנימיות החיים של עם ישראל. ואת האמת הזו, את ההתרגלות לכך, שיש רבטים יותר עמוקים מהרובד הנגלה, אנחנו צריכים להסתגל לחיות בצורה כזו. כי אי אפשר לחיות בעולמו של הקדוש ברוך הוא בלי מבט פנימי. אי אפשר להשתייך אל ניתוחים חיצוניים ולחשוב שדרכם ראינו את חזות הכל. המבט הפנימי הזה, העמוק יותר, שוב, כמו שאמרנו, הוא לא מביא אותנו לחיות באיזשהם עולמות אחרים. הוא מעמיק לנו את המבט על העולם, על המציאות, על התהליכים, על כל מה שאנחנו מכירים בצד התודעתי. המבט הזה הוא המבט שהתורה, האמונה, מה שעם ישראל חי מדורי דורות, זה המבט שאנחנו צריכים להתרגל לחיות מתוכו גם לדורותינו. וממשיך הרב, אמנם בלא קריאת שם, בלא מגמה מבוררת, הכל הוא אור השם וכבודו. קריאת שם זה הגדרה חיצונית. רוב עם ישראל לא מגדיר את התהליך של השיבה של עם ישראל לארץ כשיבה לקדוש ברוך הוא. כתהליך של גאולה אלוקית. כדבר שהוא בעל משמעות רוחנית מן המעלה הראשונה. דבר שמאז יציאת מצרים לא הייתה מציאות כזאת. ומה שהולך להיות מתוך התהליך הזה זה גם דבר שעם ישראל לא היה בו אף פעם במהלך ההיסטוריה שלו. אבל הכל הוא אור השם וכבודו. אבל לא היא ולא העולם מכיר זה בבליטה. בבליטה כוונה בגלוי. בולט. שם שמיים לא שגור בפיה, אומץ וגבורה רודפת היא. זאת אומרת, מדברים על עוצמות, מדברים על יכולות, מדברים על מצב כלכלי, על יחסים בינלאומיים, על כוח, על השפעה. אבל כל זה עיסוק בצדדים החיצוניים בלי להכיר את מה שמניע את הכל. אבל באמת הכל הוא קודש ואלוקים. אני רוצה לפני שאנחנו ממשיכים לדייק קצת יותר בדברים. יכול לומר מה החידוש? הרי ברור שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם כולו. אז ברור שכל תהליך שקורה במציאות הוא תחת היד של השם שמנהיג את הכל. אבל פה הרב לא רק מתכוון לומר שיש פה השכחה של הקדוש ברוך הוא על המציאות, אלא יש פה בשלות פנימית בתוך עם ישראל למציאות שנקראת גאולה שלמה. זה החידוש. להבין שמה שרואים שעם ישראל חוזר לארץ הוא תוצאה. הוא לא הסיבה לגאולה. הוא תוצאה מהבשלות שנוצרת בתוך הנשמה של עם ישראל לגאולה. והבשלות הזו היא תהליך ארוך של הרבה מאוד שנים ארוכות של הגלות, של ייסורים נוראים, של שינויים בדפוסי החיים, בדפוסי החשיבה, של כל התהליך של הצירוף והזיכוך שעם ישראל עבר במשך השנים הארוכות. זה יוצר את התארה הפנימית. זה יצר את הגודל הזה שקיים בנשמה של עם ישראל, את האפשרות להשתייך בחזרה לחיים בארץ ישראל. לחיים שיש בהם דבקות, לחיים בארץ החיים. אני רוצה לעבור לפסקה שנמצאת בקבצים, שמתארת בצורה יותר מפורטת את המשמעות של התהליך של הגאולה, או בעצם מה שקראנו לזה מקודם, היחסים הבינלאומיים שלנו
כחלק מאותו עניין. וכשאנחנו מסתכלים על דברים שקורים בכלל האנושות, זאת אומרת, כשאתה בוחן דברים שהם קורים, נניח בדור שלנו, באמריקה, כן? בפסקה הראשונה שראינו פה מהאיגרות, הוא מדבר על מה שקורה אצל טורקיה, ואצלנו אפשר לדבר על מה שקורה באמריקה, ומה שקורה באירופה, ומה שקורה במדינה כזו, במדינה אחרת. זה נראה שהם דברים שהם ודאי מנותקים ממה שקשור לעם ישראל. זה דברים שקשורים אליהם אולי, אתה יכול לראות איזה שהם השפעות של מה שקורה שם עלינו, אבל פה בפסקה הזאת בקבצים אנחנו רואים שזה לא רק איזה שהם השפעות שקורות ממילא, זה לא משהו שמתרחש אצלם, וכיוון שגם אנחנו חלק מכדור הארץ אז זה משפיע עלינו, אלא כל מה שקורה בכל האנושות הוא למעשה מכונן את הגאולה של עם ישראל. כלומר, ברגע שנוצרת בשלות בעם ישראל למציאות שנקראת הגאולה, אז גם התהליכים הכלל אנושיים, גם התהליכים שקורים באנושות כולה, הם תהליכים שהם פועל יוצא של הבשלות שנוצרת אצלם. אומר הרב, כך הוא כותב בקבצים, האנושיות כולה נתבגרה כבר על ידי מהלך התרבות והמדע, עד שבפנימיות נפשה כבר מגולמת בכוח היא, התביעה של העמדתה של כנסת ישראל המכונה, שיעטרת תפארתה של האנושיות כולה. אנחנו מכירים את הנבואות של הנביאים, של נכון יהיה הר בית השם בראש העמים, ואת הנבואה שכל אחד מהגויים יחזיק בכנף איש יהודי, ויאמר לו, שמענו אלוקים עמכם, נלך עמכם. האמירות האלו מתארות את תהליך הגאולה של עם ישראל כתהליך אוניברסלי. לא כדבר שנוגע רק אלינו, אלא כדבר שנוגע לכל האנושות כולה. הרב בפסקה הזאת בקבצים לוקח בעצם את אותם אמיתויות שכתובות, כמו שאמרנו כבר בדברי הנביאים, ומסביר את המשמעות שלהם בתוך המאורעות שעם ישראל חווה בדורות האחרונים. זאת אומרת, אם דיברנו מקודם על תהליך של זיכוך פנימי שעבר על עם ישראל, שמכשיר אותו מחדש לחיים בארץ, וזה מה שדוחף את עם ישראל לחזור לארץ, כיוון שהגאולה של עם ישראל היא לא תהליך פרטי שעובר רק עלינו, אלא יש לה משמעות לאנושות כולה, כיוון שהאפשרות של בני האדם להשתייך למה שהם צריכים להיות שייכים באמת, תיתכן רק על ידי המציאות של ישראל. כשאומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא מתנה עם מעשה בראשית, ואומר שאם ישראל מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו אני מחזיר אתכם לטוב ובואו, המשמעות הציורית שעולה מתוך הביטוי הזה, זה שכל העולם ממתין בעצם לעם ישראל. כל העולם זקוק לעם ישראל. אבל למה הוא זקוק לעם ישראל? לא בשבילנו, אלא העולם זקוק למטרה, למגמה, לכיוון. כשעם ישראל מקבלים את התורה, אז העולם מתחיל להיות מכוון למה שהוא צריך להיות באמת. אמרו חז"ל שהעולם שלנו בנוי משלבים שונים של התפתחות. עד מתן תורה היינו בתוך 2000 שנה של תוהו. תוהו זה תימה, תמיה. אתה מסתכל על עולם ואתה שואל לאן זה הולך? מה התפקיד של כל זה? מתי הייתה התשובה הברורה שמסוגלת להיות משפיעה בפועל על העולם? כשעם ישראל מקבלים את התורה. מתן תורה או קבלת התורה על ידי ישראל זה התחלת הבירור של המטרה, של המגמה של הכל, של המשמעות של הכל. וכל האנושות, ולא רק כל האנושות, גם כל המציאות, היא צריכה את הבירור הזה כדי שיהיה לה את המשמעות של עצמה. לכן יברו ישראל בעולם, כדי לתת את המשמעות הזאת, כדי לברר את זה. ועם ישראל מברר את זה. מברר את זה קודם כל לעצמו, דרך התורה שהוא לומד. מברר את זה דרך החיים שלו. ההיסטוריה המיוחדת של עם ישראל.
מאה שנוצרנו עד ימינו אלה, היסטוריה שאין לה אח ורע, גם לא יהיה לה אח ורע. זה משהו מיוחד במינו, פלא. הפלא הזה, הישראלי, זה חלק מן הבירור של האמת האלוהית של המציאות, של האמת האלוהית של האנושות. ומי שנועד, מי שנשלח בשליחות האלוקית, להיות מברר את האמת הזו, זה עם ישראל. ולכן, זה שבמציאות הגאולה של ישראל, גם העמים כולם שותפים, זה לא בגלל שהם עושים לנו טובה, בגלל שהם צריכים את זה מצד עצמם. הם עושים טובה לעצמם, למשמעות של מציאותם, לתכלית שלהם, לייעוד שלהם, למטרות שלהם, כדי שהם יהיו מה שהם צריכים להיות. ולכן זה ברור שאם יש תהליך שקורה במציאות לעינינו, שהוא השיבה של עם ישראל לארץ שלו, שזה שלב משמעותי במציאות הגאולה של ישראל, זה שלב משמעותי במציאות הגאולה של העולם. ולכן ברור שיש בשלות באנושות לתהליך הזה, לתהליך הזה שבעצם עובר עליה דרך עם ישראל. למרות שיש אנטישמיות בעולם, ולמרות שיש שנאת ישראל, וכמו שראינו בדורותינו, השנאה הזאת התגברה עד לממדים מפלצתיים, שלא היה להם אח ורע בכל ההיסטוריה של האנושות, לא רק כלפינו, אלא כלפי כל עם אחר. גם האנטישמיות המצרית, וגם האנטישמיות שהתגלתה במהלך כל הדורות, לא הגיעה למידה הנוראית שראינו בדורותינו. אבל אף על פי כן, האנושות נמצאת במדרגה אחרת מבחינת היכולת הנפשית שלה להשתייך לתהליך הגאולה של ישראל. גם פה הרב מלמד אותנו להתייחס אל הדברים כמו שהם מצויים בממד הפנימי יותר. עד שבפנימיות נפשה כבר מבולמת בכוח היא התביעה של העמדתה של כנסת ישראל הנכונה. וכל אותן המסיבות ההולכות ומתגלגלות להשיב את רגל ישראל על אדמתו, שהיא הכנה להצמיח קרן ישועה, וסילול מסולה של גילה שלמה, כולן באות מתנועות החיים שבנשמת האדם בכללה, הפועלת את פעולותיה בחיי החברה כמו בחיי היחיד, גם בבלי דעתם של בעליה. אומר הרב, וזה נכון גם בלי קשר לתהליך הגאולה של עם ישראל, אנחנו יכולים לראות שבתהליכים כלליים שפועלים על האנושות, פועלים על ציבורים גדולים, פועלים על הרבה הרבה מאוד כוחות של חיים, תהליכים כאלה, יש משמעות מאוד מאוד קטנה לבחירה של בני אדם בתהליכים כאלה. אנחנו לא שולטים על תהליכים כאלה. אי אפשר לבן אדם, יהיה גדול ככל שיהיה, להשפיע על מהלכים דרמטיים שהם קשורים למיליוני מיליארדי אנשים, שהם קשורים למאות שנים של היסטוריה. תהליכים כאלו הם בגדלותם מהווים למעשה תהליך אלוקי שמחולל בהיקפים עצומים את המהלך. ולבני אדם גם הרבה פעמים יש חוסר תודעה בפרספקטיבה היסטורית, שאתה מסתכל אחורה במאות שנים לאחור ואולי אפילו יותר מזה, אז לפעמים כשאתה מעמיק להבין, אז אתה רואה את המשמעות של התהליך הזה. אבל כשאתה חווה אותו, כשאתה חלק ממנו, רוב הפעמים אתה לא מצליח לשים לב בכלל אל מה שקורה. אתה פשוט מצוי בתוך תהליך שאתה חווה אותו בעוצמה, ואתה חלק ממנו, אבל כמו שאמרנו, אין לך שליטה עליו. אין לך יכולת לעמוד מן הצד ולומר, הנה, עכשיו אנחנו מובילים את זה לכאן, או מובילים את זה למקום אחר. זה יד השם. כשאנחנו מדברים על יד השם שמובילה את המציאות, אנחנו מדברים על העניינים הללו. והפעולות הללו שנעשות בדחיפה סמויה, הן היותר נפלאות והיותר מדויקות, שלא תדמה להן כל פעולה שכלית מצומצמת בתוקף דיוקה. לא ניכנס עכשיו לכל הפירוט שאומר פה הרב, אבל מה שמתכוון פה הרב, זה למרות שבמבט
מבחוץ אתה אומר לעצמך, טוב, זה נכון שיש פה איזשהו תהליך, אבל הוא כל כך מקיף המון פרטים, וכמו שאמרנו, המוני בני אדם, והרבה מאוד שנים של היסטוריה, שקשה לומר שהוא תהליך מדויק, זה נראה איזה משהו כזה, כן, מין איזה קצת טוב עבור כזה שקורה, איזה מין בליל של מאורעות שקורה, אבל אין שם איזשהו משהו שמדויק לפרטים. אז פה הרב רוצה להוציא מתוך מההבנה הזאת שההפך הוא הנכון. זה כל כך מדויק, רק היכולת של הקליטה המוגבלת שלנו לא מצליחה להיות מסוגלת לקלוט את הדייקנות שיש בתהליכים כל כך מקיפים וכל כך רחבים. והאמירה הזאת, אני חושב שהיא נכונה לא רק בהסברת התהליכים שעוברים על האנושות כולה, אלא גם על תהליכים שעוברים עלינו. הרבה פעמים דווקא אנחנו שכבר חיים בתוך המציאות של החיים של עם ישראל בארץ ישראל, וברוך השם זכינו למדינת ישראל, ואנחנו גם רואים את הסגסוג ואת הפריחה ואת העוצמה, ובפרספקטיבה של שנים קשה לנו לראות הרבה פעמים לאן הדברים נדחפים, אף על פי שאנחנו משתדלים כן להתבונן, אבל נראה לנו שיש לכאורה כל מיני דברים שהם יוצאים משליטה כביכול, חלילה, או יש דברים שנראה שהם הולכים בכיוונים אחרים. כן, אפשר לומר, יש לנו איזה מין אובדן שליטה כזה. כלומר, אובדן היכולת שלנו לתפוס בראשנו את כל הפרטים ואת המאורעות, ולהגיד לעצמנו, הנה, למרות זה, מתוך הדבר הזה צומח דבר פלוני, ומתוך הדבר הזה צומח דבר אחר. אבל זה בגלל באמת חסרון היכולת שלנו, לא בגלל שזאת המציאות. כי כמו שאמרנו, ככל שהעניין הוא מקיף יותר, הוא הופך להיות משהו שאין לנו יכולת לתפוס ולהחזיק את כל הפרטים. אבל הוא מדויק יותר. הוא מדויק יותר כיוון שבו כבר אין משמעות לבחירה שלנו. בלי עדיין כבר לא יכולים לקלקל באיזה שהם דברים שהם מאוד מאוד רחבים ומקיפים. זה על כורחנו קורה. הקדוש ברוך הוא אומר, כך אומר יחזקאל הנביא, שלמרות שיכול להיות שעם ישראל בזמנים מסוימים של ההיסטוריה יעדיף לצאת מתחת הקדוש ברוך הוא, לחיות חיים של הפקרות. אז אומר יחזקאל הנביא ביטוי שבחמה שפוחה אמלוך עליכם. על כורחכם אני אמלוך עליכם. אי אפשר לצאת מאותה יד אלוקית מכוונת את הכל. הסיבה היא פשוטה, לא בגלל חלילה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לנו דווקא את מה שהוא רוצה, אף על פי שאנחנו סובלים, אלא להפך. בגלל שכל מה שקורה מכוון לתת את המשמעות האמיתית לחיים שלנו, למציאות שלנו, אז זה קורה על כורחנו. בבחינת על כוחך אתה חי. יש דברים שהם כל כך מהותיים שאי אפשר בלעדיהם. זה לא דברים שאפשר למצוא להם אלטרנטיבה. אי אפשר למצוא אלטרנטיבה למציאות היסודית הזו של עם ישראל בארץ שלו. אי אפשר למצוא כיוונים אחרים ומטרות אחרות לחיים של בני אדם. כיוון שהכל נברא מתוך זה, לצורך זה, כדי לבטא את זה, זה מוכרח להתבטא במציאות. כמו שאומר המהר"ל מפראג בספר נצח ישראל, למרות שהגאולה מתמהמהת, כמובן אומר את זה בזמנו, בדורות שבהם היה ייאוש גדול, מסתכלים על צרות ונמצאים כבר מעל 1,200, 300, 400 שנה של גלות, ואתה מתחיל להתייאש ואתה אומר, מתי זה יקרה? אז אומר המהר"ל, ברור לנו שזה יקרה, כיוון שכל המציאות של עם ישראל מחוץ למקום שלו היא מציאות שהיא נגד טבע העולם, נגד טבע האדם. אז על כורחנו זה יקרה. כשהקדוש ברוך הוא מחולל את התהליכים האלה בעם ישראל,
באנושות, כמו שראינו, גם כשבני אדם לא מכירים בזה, זה בגלל שזה כל כך מוטמע, וכל כך מוטבע, וכל כך יסודי, שהדברים האלו מוכרחים לקרות. אני רוצה לסיים, בהמשך הפסקה היא בספר האורות, בתיאור של הגאולה בשלבים היותר מתקדמים שלה. רק בהיגמר התוכן, בעלות האומה למרום הצבא, אז יוכל אור אלוהי נקרא בשם המפורש להיגלות. יגלה ויראה שכל מה שאיר וכל מה שיאיר, כל שחי וכל שיחיה בה, הכל הוא אור, אור אלוהי עולם אלוהי ישראל הוא. וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו, ושם העיר מיום השם שם. זאת אומרת, בשלב יותר מתפתח של הגאולה שלנו, ישנו שלב של התפתחות ההכרה. אז אנחנו נכיר, נבין יותר, יהיה ברור לנו שהמציאות של החיים החדשים של עם ישראל בארץ הזו היא מציאות של חיים אלוקיים, שהחיים שהקדוש ברוך הוא יעד לנו. מצב גאולה זה הוא יסוד החזור של הרזים, שכנסת ישראל לא תשוב למקומה לעתיד, כי אם קוד שבריחו בכל חיליו יבואו אליה ויקימו אותה מן אפרה מעיקר סגי. אומר הרב, כשכתוב בספר הזוהר שהקדוש ברוך הוא זה שמעמיד את עם ישראל בגאולה העתידה, אז צריך להבין שהמשמעות היא שעיקר התהליך היסודי של הגאולה הוא לא מתוך חשבונות של בני אדם, כמו שאמרנו מקודם, הוא בגלל מה שנבנה בתוכיות הנשמה של עם ישראל. והמשך הזמן העובר בין ההופעות המיוחדות הברוכזות בכנסת ישראל, עד שהופיע אור תפארת ישראל, הדעת כי שם השם יקרא עליה, הוא זמן חבלי משיח, שרק אמיץ עונים כרב יוסף היה אומר עליו, בניגוד לכל האומרים, יאיתי ולא אחמין, יאיתי ואז, כי אייתי, דאיתי ובטולה דקופתו דחמרי. ואסקי, צריך לחבר פה בין שתי המילים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בין שני פרקים של זמן. בין פרק הזמן שבו יש את ההתבססות של הגאולה בפנימיות החיים של עם ישראל, זה פרק זמן אחד, ויש את פרק הזמן השני שבו בהכרה, בתודעה, ברור לנו שאנחנו חיים במציאות חיים של גאולה, ברור לנו שהתאריכים שעוברים עלינו הם תאריכים אלוקיים. בין שני פרקי הזמן הללו יש איזה מין בין השמשות כזה, שהוא מסובך, ויהיה בו אור וחושך בערבוביה, ויקרו תהליכים שאתה לא תבין את פשרם. אתה תנסה לפרש אותם בצורה אחת, ואז אתה תראה שאולי המציאות תהיה תופחת על פניך, ויהיו כאלה שמתוך הסיבוך הזה יהיו נוטים לקצוות. יש קצוות שיראו רק את החושך, ויש כאלו שיראו רק את הדבר של האור, אבל הם לא יצפו למשהו מעבר לזה. הם יחשבו שהגענו כבר אל המטרה, שזה שעם ישראל נמצא בארץ הזו, ויש לו מדינה, ויש לו צבא, ויש לו כלכלה, זהו, וזה זה נגמר. עוד איזה מין תהליך שלום קטן, עם כמה אויבים לסוגל ומיניהם, ובזה נגמר העניין, ושלום על ישראל. אבל אנחנו יודעים ששני הקצוות הם באים כתוצאה באמת מהסיבוך הזה שאנחנו מצויים פה. מזה שאנחנו עדיין לא מכירים בצורה גדולה ושלימה את האמת הזו. אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו שזוכים לשבת בבית המדרש וללמוד את התורה באופן שהיא מכוונת אותנו לקלוט את מה שעובר עלינו בדורותינו, יש לנו תפקיד. ותפקיד כפול. השלב הראשון זה קודם כל לברר לעצמנו, לדעת שהאמיתויות הללו, מה שראינו מקודם, להשריש את האמונה השלימה, זה לא איזשהו מין משהו ברגש. זה דבר שהוא בא מתוך ברור, מתוך שאדם לומד, מתוך שאדם שוקד יום יום לברר את האמת של החיים שלנו. אבל בשלב שני, אחרי שהדברים הם מתבררים אצלנו, יש לנו תפקיד לדאוג שהבירורים הללו לא יישארו רק אצלנו, אלא גם להפיץ אותה בעם ישראל. לדאוג שעם ישראל כולו יהיה שייך לאותם ברורים. בעזרת השם,
באותם זמנים, ואנחנו מזכירים את זה כל שנה, שמיועדים להיפגש עם איזשהו תוכן, כשמרכזים את המחשבות, את ההרגשות, וגם את לימוד התורה שלנו, בסביבות אותם הזמנים, לבנות בצורה שיותר מבהירה לנו, ויותר מכבדת אותנו לאמת שקשורה לתכונה המיוחדת של אותו הזמן, אז אנחנו מתוך כך לא רק חווים באותו זמן את מה שצריך לחוות, ולא רק מכירים באותו זמן מה צריך להכיר, אלא הזמנים האלו מהווים גם בניין למה שיקרה אחר כך, למה שבעזרת השם נבנה במהלך הזמן כולו, במהלך הלימוד שלנו, ההתפתחות שלנו, ובעזרת השם, שהבירורים המיוחדים האלה, שמצריכים גם מאמצים של השכל, וגם יכולות של הנפש, וגם רצון גדול להיות דבקים בהסברות עמוקות, שהקדוש ברוך הוא ייתן בנו את הדעת, את היושר, את השכל הטוב, להישייך לגאולה השלימה, שמתחילה מתוך התורה, ואחר כך היא מתפשטת אל החיים כולם, בעזרת השם יברא בימינו. ערב טוב, אפשר להגיד ערב טוב. טוב רבותיי, זמננו קצת קצר, שאנחנו רוצים בדיוק 6:30 להתחיל את הלימוד עם תלמידי הישיבה נתיב אריה. אז בואו נדבר כמה מילים ונוכל לזרשם להיכנס ליום העצמאות מתוך לימוד. השעות הללו שהן בין